רוצה לפתוח בוקר טוב ולומר לחבר הכנסת איימן עודה בוקר טוב אדוני. בוקר טוב, תראה אדוני, הדברים שאמרת אתמול הם המרדה. אין מילה אחרת בעברית לתאר את מה שאמרת אתמול, המרדה. קראת לאזרחי המדינה לא להתגייס, קראת להם לפעול נגד כוחות הביטחון, קראת להם לפעול נגד הריבונות של מדינת ישראל, קראת להם לא לשתף פעולה עם מדינת ישראל, עם חוקיה, עם מה שאתה מקנה, הכיבוש. אדוני, המרדת. הבעיה בכך שהמרדת היא שאתה חבר כנסת. ויש לכך שני סעיפים. אחד, יש מפלגות שזוממות להישען עליך באיזשהו הרכב קואליציוני חדש. אני מקווה שהם קיבלו את המסר. זה בית אחד. בית שני, אדוני, אני מעריך שוועדת הכנסת יצטרך להסיר את החסינות שלך ולהעמיד אותך לדין על המרדה. כי מה שעשית אתמול לא הייתה התבטאות פוליטית. זה היה ניסיון להציס, ניסיון לייצר ממש פעילות חתרנית נגד מדינת ישראל. אין לך מקום יותר, לא בכנסת ישראל, ולמען האמת, אני לא בטוח שאפילו אם בתור תושב ישראל, סליחה, אני אחזור בי, מותר לך כמובן לשמור על האזרחות שלך, אבל רצוי שמשטרת ישראל תבדוק אותך, רצוי שמערכת המשפט תשפוט אותך, ורצוי שאנחנו הציבור, וגם בית המשפט העליון, כאשר יגיע היום להחליט אם אתה יכול להתמודד לכנסת, נקי אותך מהחיים הפרלמנטריים והחיים הציבוריים בישראל, משום שמה שעשית אתמול היה לנסות לקרוע את המרקם המאוד מאוד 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 עדין שכולנו עכשיו עומדים עליו. אז חבר הכנסת איימן עודה, תתפטר מהכנסת. אתה לא יכול, אתה לא יכול פשוט, אחרי הדברים שאמרת אתמול, להיות חבר כנסת בישראל. ועל הדרך גם, תתבייש, נחשפו פניך האמיתיים לצערי. בוקר טוב, נגיד.